היום אני עושה לכם את חלק 2 של כל תצוגות אופנה. אז היינו בקטע שהחליפה בגדים, הבגדים האלה. וחבר שלה בכתה. ונמשיך לפרק הבא. כל הצוות, שימו לב, בעוד כמה דקות כל ההופעה תתחיל. אז להגיע מיד אל הבמה. בואו, מה זה כל הדברים המגניבים האלה? ממש מגניב. בואו, תראו סקסי כמו מה? פתחת את הכיסה. בואי, בואו נתחיל את זה למטה.